שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. הדוד צבי טל מכובד בקיסריה. זה הכיסא של הליאון אבי זכור לטוב לי, שהפכה עקיבית יד עם נוי. סידרתי לשעות אחד עיני מצלחה סידי, אליהו מלאך הברית, אמן שלך לפניך מאוד על ימיני וצומחים. ראש רגיני נסס, אנוכי אלי מתך כמוצא שלל רב. שלום רב, לא הווה את אורת יום המיץ כל אשרי, תבחר ותקרב בשמן צריך. נזדעדתי ביתך, כדוד שמחנך. הדוד רפי, מכובד מהכיסא. כל מורנו ורבינו הרב דרוקמן מכובד בעשר דקות. מה הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו שהלך לפניי ויהיה תמיד מוכן ומזומן כמצווה תעשה לי מאוד בשם שלום ותוצאה וחיבוש נמצאים על ידהו תמיר ונעלם בשם כל ישראל יהינו עמד עינוי אלוהינו עלינו מעשי ידינו כונן עלינו מעשי ידינו כוננהו אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. הסבא הזה פרדה מקובל בברוכות.
שם, וצאת אף אדם עוד ברית קודש, הכי מסחה זו, לחייך כנצורנו, צוות עציר, ידידות שאירני משחת, למען פיתו אשר שם בבשרנו, ברוך אתה, אדוני, קוראת אביב. אלוהינו ולאותינו, חיית הילד הזה לאביב ולאמו, יקרא שמו ישראל, אליה מבשר, בן טל דור, נשמח אב, יוצא חלצה ותגן עמו בפי ביתך. ככתוב ישמח אביך אמך ותגן אבותיך נאמר. ואעבור עלייך וארך כי תבוססת בדמייך. והמידל יעקב בחוק, ישראל בעולם, נאמר, ימול אברהם יצחק בנו בן שמונת ימים, אשר ציווה אותו אלוהים. עודו לדין ולפידיון. מזל טוב להתראות בשנה הבאה. עלינו לשבח לאדון הקודם. נאמר והיה אבינו למלך They're both mine.